תגידי, את רגישה לגלוטן? לא, אני נראית רגישה לגלוטן. אף אחד פה לא רגיש לגלוטן באזור שלי, אבל יש עוגת שוקולד, היא מושחתת בטירוף שאין בה קמח, אבל היא גם מתאימה למי שרגיש לגלוטן. אה, זה טוב. תכין אותה רותם ליברזון, האורחת המתוקה שלי היום. חמודה. יש לה בלוג מדהים, והיא יותר בשלנית, אבל היא מכינה גם קינוחים, וזה אחד הקינוחים של הפורטה שלה. ואני מכינה משהו שאולי הבעל הבוכרי שלך, יואב, זה פזואלוס, זה עוגיות כאלה ענקיות, מגולגלות מרוקאיות. קוראים לזה גם דבלה, את מכירה? הוא לא אוכל מתוק בעלי. גם בפייב אוקלוק? לא, רק אני בפייב אוקלוק. הוא עושה קוסטי, הוא אוכל חזה עוף. אנחנו נקלקל לך אותו, אל תדאגי. בהצלחה. אז אני עושה לך קופסה הביתה. ברור. איך קוראים לבעלך? חנן. חנן, יופי, תתכונן להשמין חמוד, אי אפשר ככה שרק אנחנו. אנחנו מתחילים עם עוגיות פזואלוס. אלה לא בדיוק עוגיות, וזה גם לא בדיוק השם שלהם. יש להם כל מיני כינויים כמו דבלה, תלוי מאיזה עדה. אנחנו מכינים אותם בכלל בשמן, בטיגון ולא בתנור, והן גם לא בדיוק עוגיות. זה מין בומבות כאלה שסבתות תמיד מגישות, זה נשמר המון זמן, זה טעים. אפשר עם אבקת סוכר, אפשר עם סירופ, אבל הכל מתחיל מבצק, שאנחנו מכינים אותו בצ'יק צ'אק במיקסר. הסבתות שלנו כנראה לא הכינו את זה במיקסר, אבל לנו יש את הפריבילגיה לחיים יותר קלים במטבח. הבצק הוא פשוט קמח, ביצים, סוכר וניל, קצת שמן שתהיה לו גמישות, ואת אותה עבודה עושה גם חומץ. הבצק הולך להימתח, לאובי דקיק, דקיק, דקיק. אז מה שאני עושה עכשיו זה ללוש אותו לא הרבה, יש לי חומץ, יש לי שמן, כל אלה ייתנו לו גמישות, וקצת גלוטן, לא מזיק אף פעם. זהו, כשהבצק מתאחד, הוא פחות או יותר מתאחד, זה לא הבצק הכי חתיך שראיתם בחיים שלכם, אבל אנחנו נמשיך את האיחוד בידיים, ובכל מקרה הוא צריך עכשיו קצת לנוח. ברגע שלשים יותר מדי, הבצק תפוס, כמו שאנחנו נגיד אחרי שיעור התעמלות, ככה שמעתי מחברים, אני משתדלת לא לעשות יותר מדי. אחרי מנוחה, הכל מתרפא ואפשר לעבוד איתו, כדי שהוא לא יתייבש, כי יש בו ממש מעט שומן. אני לוקחת שקית זיפר, שקית ניילון דקה עלולה להידבק לבצק, זאת עושה עבודה מצוינת, והוא נח 10 דקות מספיק. אפשר להכין אותו גם שעה מראש ולתת לו לנוח, העיקר שיהיה מכוסה, ויש לי כאן חבר שנח. לא להיבהל, הצבע קצת משתנה, הוא קצת מוציא שומן על פני הקמח. את הבצק הזה אני מחזירה למיקסר, אבל הפעם בהתקן של המכונת פסטה שלו. ואנחנו הולכים לרדת אותו דק, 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 ואת הרצועות האלה לטגן בצורה מאוד מיוחדת. אז טיפה סדר, וחזרתי. אז הבצק קצת נח, והגיע הזמן להרכיב את החלק של הרידוד פסטה במיקסר. אני קודם כל מוציאה את המגן של הפתח, ו... מכניסה פשוט לפי הבליטות האלה ונועלת בסיבוב. זהו, עכשיו זה מתגלגל ומסתובב יחד עם המנוע של המיקסר. מכמות כזו יוצאות כל כך הרבה עוגיות. אין לי סיכוי לרדד את זה בלי שזה יתפרס פה על כל המטבח. אז קודם כל, אני עובדת עם רבע מהבצק. תמיד להחזיק אותו עטוף, גם במהלך העבודה, ואני צריכה הרבה קמח לידי. מכונת הפסטה לא עובדת בלי קמח, זה פשוט יתקע אותה, לא קשור אם היא חשמלית או ידנית, אנחנו חייבים לקמח, והבצק הזה הוא קצת רך, כל הזמן לקמח. זה לא פוגם ולא פוגע, לא במרקם ולא בטעם. אז אני מקמחת את הבצק וגם קצת את המכונה. אני מתחילה מ-0, זה המספר שהמרווח בין הגלגלים הכי גדול, זה עושה בעצם את הבצק הכי יבא, אבל אני עוזרת לו קצת ומשטחת אותו, ומעבירה במכונה. בהתחלה הוא יוצא קצת קרוע, קצת הלם לו הדקיקות הזו, אני מקפלת אותו על עצמו ומעבירה שוב. ואני עושה את זה פעם אחרונה. משתדלת לכוון כבר לרוחב שהוא טוב לי לעוגיה, משהו כמו 5 סנטימטר.
מעולה. עכשיו אני עולה בדרגות, מכוונת מ-0 ל-1, בעצם מצמצמת את הרווח בין שני הגלגלים, זאת אומרת, מרדדת דק יותר, דואגת שהבצק יהיה מקומח, וממשיכה. אני ממשיכה לעלות עד דרגה 7, משהו כמו 1 מתחת להכי דק שיש. תוך כדי עבודה אין בעיה לעשות את זה, אני כבר בדרגה 3. ברגע שהוא מקומח, הוא גם לא ידבק. מי שמסתבך איך להכניס את זה למכונה, אני פשוט משעינה את הבצק פה. מניחה אותו כאן, והוא נכנס. זה כבר אורך שאני יכולה לחתוך לחצי. אני אמשיך עוד מעט לעבוד עם החלק הזה, וכאן עליתי ל-6. רגע לפני הדרגה הכי דקה, עוד כימוח קטן, שלא יהיו פדיחות. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. אוכלו לזכות בפרס, מתנת. כשמדובר באפייה, נאמן. הרצועה הזו הולכת להפוך לשתי עוגיות ענק. אני חותכת, קודם כל בקצוות לישור, ואז לרוחב. אפשר להשתמש גם בגלגלת משוננת אם רוצים. אני הופכת את זה כדי שזה יתייבש גם קצת מהצד השני, ומחממת שמן לטיגון עמוק. אז מתחמם לו שמן לטיגון עמוק. לא עשיתי את זה לפני כי יש לי קירה עם טורבו, אני עושה את זה על טורבו ובשלוש דקות זה חם. אני משתמשת בסיר עמוק וקטן יחסית. למה? כי אני צריכה כל עוגיה לטגן בנפרד, היא צריכה תשומת לב לאורך כל התהליך. אז יש לי כאן סיר עם הוליכות גבוהה, תיזהרו שלא יהיה חם מדי. האמת שיש כל מיני תופסנים כאלה מקצועיים לעוגיות האלה. אני פשוט משתמשת במזלג שהשיניים שלו עמוקות, וזה אפילו יש לי באמצע שן אחת עוד יותר עמוקה, אז אני אכניס אליה את הבצק, ואני נותנת חצי סיבוב. כדי שיהיה לי נוח, אני פשוט מחלקת את זה על האצבעות, ואני מכניסה לשמן, הבצק הולך להתנפח ולהלבין. תוך כדי הטיגון, אני מחכה שהרצועה שמשוחררת תתחיל להתנפח, כי אני לא רוצה להצמיד אותה לפני שהיא מתנפחת, אז לא יהיה לה מקום והעוגיות לא יהיו עבריריות. עכשיו, לא להיבהל, לא הולך לכם, לא מסתדר בדיוק. כל הדבר הזה עדיין לא מתקשה. יוצא לי המזלג בטעות, אני אכניס את המזלג במקום אחר. כשהשמן מאוד מאוד חם, כמו שעכשיו הוא טיפ-טיפה חם מדי, הבועות יהיו ענקיות. אם רוצים בועות עם יותר שליטה ובקרה, מורידים קצת את הלהבה. בסיום אני עוזבת את הרצועה, אבל כדי שהיא תקבל צורה עגולה, אני ממשיכה לגלגל כל הזמן עד שהיא נתפסת. אפשר להוציא את זה בשלב הזה. זה הכל. זה הולך למסננת או לכלי עם נייר סופג, וככה הסבתות היו עומדות ועושות, עוגיה אחרי עוגיה. יש בזה משהו מאוד כיפי ונוסטלגי בטח להורים שלכם. רואים את זה עוד באירועים, את העוגיות האלה, וזה פשוט מרגיע, אותי לפחות. מגישים אותן עם אבקת סוכר, או שטובלים בסירופ, ואז מפזרים סוכריות של קישוט עוגה. זה גם בסדר. אני שוב מכניסה, נעשה עוד אחת. אבל הבנתם את הפרינציפ. את העוגיה הזו אני השחמתי קצת יותר, כדי שתראו שגם זה אפשרי, זה הכי שחום שהייתי עושה. לא יותר מזה. וכדי שתדעו ותקשיבו ותשמעו איזה קריספ מטורף, זו עוגיה שאפשר ממש לקלף אותה, או לתת ביס. לא שמעתי כלום. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. המזווה המתוק. כל מה שצריך ליצירה מתוקה. המזווה המתוק. הקינוח יצא מדהים? תמיד אפשר להרים. קליק. כשזה טעים, זה טעים. סנו סושי מתליט מבמבוק אנטי-בקטריאלי. דוחה ריחות רעים ומתנקה בקלות. רוזייר. תנור שהופך חפייה ביתית לפטיסרי צרפתי. שלום לרותם ליברזון, יפה שלי, איזה כיף.
מתרגשת. אני מתרגשת עוד יותר ממך, את לא מאמינה. איזה כיף לי. אני עם הספר שלך, המטבח הפרסי, מסתכלת על התמונות ואוכלת חסה. אז בקרוב תאכלי ארוחה פרסית, אני מבטיחה לך. אני לא מבשלת בכלל, ואני פשוט מעריצה את הידיים שלך. את לא מבשלת בכלל? בכלל. נראה שכאילו את עושה קסמים. את לא אוהבת לבשל, לא אוהבת את הריח של השום והבצל והזה. את חיה בשביל זה. אני מתה על זה יותר מקונדיטוריה, אני חייבת להגיד לך. וואלה. תמיד נמשכת לשם, למרות שבזמן האחרון אני אופה הרבה. אבל היום הבאת שוקולד, אז אני רגועה. חבל, שלא הבאת ממולאים, אבל בסדר. ויש לך את הבלוג טיפול בבישול, ככה הכל התחיל. זה כבר פחות טיפול בבישול, בלוג האוכל של רותם ליברזון. כן. באמת חיברתי שם בין שתי האהבות שלי. אני למדתי פסיכולוגיה, ומאוד מעניין אותי כל החקר הזה שבין האוכל לבין הנפש. שזה הרי... בואי נבדוק אותו מקרוב. בואי נפתח מחקר אצלי במטבח. אנחנו כבר שם. יאללה. אני קצת מצטערת שזו תוכנית אפייה, אבל לא תוכנית בישול. כי מה שיש לך בבלוג זה להתעלף. אל תיכנסו לשם רעבים, כי חבל. מתי פתחת אותו? פתחתי אותו לפני 10 שנים. ישבתי איזה ערב כזה בלילה, ב-12 בלילה בשקט, ואמרתי, אני חייבת לעשות על עצמי גוגל. וכתבתי, רותם ליברזון. כלום. הבת של, אשתו של, האמא של, כלום. כלום עליי. אמרתי, אני חייבת לעשות משהו, פתחתי את הבלוג. כל כך יפה שאת מספרת את זה, כי מי לא מחפש על עצמו בגוגל, ו... זה משהו שקצת אנחנו מתביישים להודות. מודה לגמרי. זה מקסים. אני שנים עשיתי אוכל, ולמדתי, ועבדתי, וחייתי בחול הרבה שנים בארצות הברית. כן, בניו יורק, נכון. אבל כשהגעתי בארץ, סימנתי רק בישול, ואת יודעת, זה לא נכנס לגוגל, אז החלטתי שאני צריכה משהו להכנס. איזה אלופה. ועד שלא היו פה ממולאים, את לא הולכת. איו, אני מבטיחה לך סיר. אז עכשיו אנחנו מכינות, אבל... אז עכשיו... עוגת שוקולד. נכון, עוגת שוקולד, והסיפור של עוגת שוקולד הזאת, אצלי בבית חלק הם בלי גלוטן, וחלק הם צמחונים וטבעונים, לקטוז אמא שלי, לא משנה. הסוכר בסדר? הסוכר בסדר. אז אני נרגעתי. כמה שוקולד את צריכה? 250. 250 גרם שוקולד מריר? 250 שוקולד מריר ו-250 חמאה. זהו, להמיס ביחד. המתכון הוא בגדול מעט מאוד מרכיבים, כל אחד מהם פצצה. ממש על המרובה הקדוש, חמאה, שוקולד, ביצים וסוכר, ויש גם תוספת של שקדים למי שרוצה. הולך להיות יום טוב, אני כבר מרגישה. אוקיי. אני כאילו חושבת שהתבלבלת וחשבת שאני הולכת לעבוד פה היום. אז לא. אני בדרך כלל ממיסה באופן המאוד מסורתי בבן מרי, אבל אני יודעת שאת מומחית במיקרו. אני עצלנית בשביל בן מרי, זה הכל. אז זהו. אז הנה, אז זה השלב הראשון. אז את עובדת בשיטות המסורתיות, אני עם תואר ראשון במיקרו. את עושה משהו עם התואר בפסיכולוגיה? לא. את עובדת בזה? כרגע לא, לא, לא. אני רציתי נורא לטפל בבישול. יש זה מקצוע בפני עצמו? מה זה אוכל? הרי כל היום. זה בתוך חינוך? אמא שלי, סבתא שלי, דודה שלי, הסיר שלי, אמא, הסיר של זה, ובכי וזה. זה הכל שם. היית נגיד, הרבה יותר אוהבת את בעלי כשהוא מבשל לי. יש משהו חמאי כזה שכשהבטן שלך שמחה, כולך שמח. לא, גם זה שהוא עושה לך את זה. זה הדבר הכי, זה הנתינה הכי מדהימה שיש. הכי מדהימה שיש, ומאוד אינטימית בעיניי. מאוד אינטימי, מאוד בסיסי. אז זה מומס לנו. וואי, יש לי מלא לשאול אותך, את יודעת שלא הייתי בניו יורק אף פעם? וואו, אז הגיע זמנך לגמרי. אני שונאת להיות תיירת, אני שונאת לנסוע פשוט. אני אוהבת את הטיסה, ואז אני מגיעה. ואני אוכלת משהו טעים, ואז אני שבעה, ואני רוצה לחזור הביתה עכשיו. גם אני מאוד אוהבת הבית שלי, אבל אני אוהבת לנסוע קצר גם, מאוד. לא... כן. אבל ניו יורק, את חייבת. בואי, תמיסי את השוקולד, ואנחנו ממשיכות במיקסר במקביל. כן. מה עובר פה הקצפה? אוקיי. 5 ביצים, חלבונים, חלמונים. את החלבונים אני שופכת. עם רבע כוס סוכר. במתכון יש לנו כאילו כוס סוכר, אבל לאט לאט זה ירד במשך השנים ל3/4 ואפילו חצי. אז 3/4 כוס סוכר. בדיוק. תכף נפעיל את המיקסר, כי זה צריך להיות ברגע האחרון, נכון, שלא יהיה, שהקצף לא ייפול לנו. נכון. כי הוא לא מאוד מאוד יציב. נכון. ויש לנו פה 5 חלמונים, שאנחנו פשוט נערבב אותם ידנית פה. אני אפתח אותם טיפה סוכר. לצהוב בהיר כזה. אוקיי. בואי נסביר שנייה שכשסוכר פוגש את הצהוב של הביצה, הוא מתחיל לבשל ממש, להחריש את הצהוב, אז פשוט ישר להרבב, לא לתת לזה לעמוד. בניו יורק למדת גם בישול, נכון? כן, למדתי בפרנץ' קולינרי אינסטיטוט, שזה בית ספר לבישול צרפתי קלאסי. כן. בסוהו.
שנה שלמה, שהייתה השנה הכי יפה בחיים שלי. מה זה שנה שלמה? באים בבוקר, הולכים אחרי צהריים? ממש לימודים? בטח, מה זה? באים בחמש בבוקר, הייתי יוצאת עם סט סכינים לסאבווי, נוסעת לדאונטאון, וחוזרת בערב. עם ממש לימודים קשים, וזה גם היו בתוך מרתפים כאלה בניו יורק, בלי חלון, בלי... זה היה שונה לגמרי ממה שדמיינת. לא היה מטבחים פתוחים כאלה שאתה יושב מאחורה וזה. לא, זה היה באמת פייר, הרד. ועדיין, היום כבר יש מסעדות שזה שואו, וזה כיף לעבוד במטבח האחורי. אבל נגיד לייצר קינוחים, נגיד, במטבח מוסדי, באירועים, בקייטרינג, זאת עבודה. אני כל כך מעריצה את האנשים שעושים את זה. גם אני, באמת. להוסיף לך? זהו, בוא נשים טיפונת. יוצא לך בבלוג גם להתארח אצל אנשים, ללמוד דברים אחרים. מלא. אני קודם כל, אני מתארחת ומערכת אצלי בבלוג כל הזמן. בשלנים שאני מוצאת אפילו באינסטגרם, כל מיני כאלה שממש... את פונה אליהם פשוט? היי, אני רותם, ובא לי לבשל איתך? בטח. ומכל אחד אני לומדת מלא. בזמן האחרון יש לי קרש על אוכל הודי, נגיד. מתי יהיה לך קרש על גינוחים? אני גם רוצה לקבל הזמנה. אוקיי, עכשיו... כן. קודם כל נוסיף את ה... זו אופציה, נכון? כן, זאת אופציה. גילית לי מקודם שלא תמיד את משתמשת בה. ממש לא. אתמול עשיתי ארוחת ערב אצלי, ועשיתי רק עם ארבע מרכיבים. אז אני מוסיפה את כל האגוזים? כן, תוסיף. טוב. ואנחנו מתחילות להקציף, ואחרי הקצפה אני חייבת שתספרי לי על הספרים שלך קצת. יאללה. יש לנו קצף. יופי. יואו, איזה עוגה קלה, אנחנו תכף נסיימות. באמת פייר, אין עוגה כזאת, היא מנצחת. וכולם חושבים שהיא מסובכת והיא הכי קלה בעולם. כי היא נראית כזו מתוחכמת ומסובכת להכנה. כן, נכון. אז רצית להוציא ספר, ולפי מה שאת כותבת, פחדת. כן, תשמעי, אני עשיתי את זה במימון המונים. גייסתי. כסף. אני רציתי ספר שהוא יהיה איך שאני אוהבת. כן. שכמובן זה עלה הון. זה עולה מלא כסף לעשות ספר בישול. ומלא עבודה. אני יכולת להיות משוררות או סופרות פרוזה. אני כותבת עכשיו רומן, אני כבר בעריכה של רומן, הראשון של... מה את אומרת? אז זהו, עכשיו יש לנו פה... לא נשאר, כן, זה מין מהיר כזה נחמד. כן. רגע, ופה הטריק שלי. הרי העוגה הזאת בלי קמח בעצם, והיא נופלת אחר כך, ומה שמייצר לה מראה כזה של רעידת אדמה, אני קוראת לזה. כן. אבל בכל אופן, כאילו, פדיחה להגיש עוגה נורא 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 דקה. כן. אז הטריק פה זה פשוט להשתמש בתבנית קטנה יותר, של 20 אפילו, אין לה ברירה, הוא עולה למעלה. ואז אפילו אם הוא נשבר, השוליים נשארים כזה יותר מרשימים. זה פטנט לכל מתכון, האמת. נכון, לכל נכון, מתכון, נכון. ככל שהתבנית קטנה יותר, גם האפייה קצת ארוכה יותר. נכון. כן. והייחוד של העוגה גם צריך להיות שלא להפות עד הסוף. זאת אומרת, אנחנו רוצים מין סופלה... את רוצה שזה לא יהיה עוגתי. עוגתי. לא, כן. ממש לא. אז זהו, חמאה, בדיוק. בבקשה. טיפה חמאה, בכיף כזה. יו, יש לזה ריח מטורף, זה פשוט מוס שוקולד אפוי. בדיוק. אני מגישה את זה עם קצפת בלי סוכר, קצת פירות ליד, תותים או מה שלא יהיה, מסוגל. איבדת אותי בפירות, אבל בסדר. איך זה, המימון המונים זה הגיע מאלה ש... מהעוקבים אחרי הבלוג? כן, ממש, יש לי עוקבים מדהימים, ואמרתי להם, יאללה, בואו נוציא ספר. זאת אומרת, להוציא ספר במימון המונים, זה נחמד, כי כל אחד מקבל הרי ספר בהנחה, זאת אומרת, הוא לא משלם סתם, הוא מקבל משהו שהוא מאמין בו. אז אם הם מאמינים בספר שלי ובמתכונים שהולכים להיות, כן. הם פשוט שילמו מראש, שני ספרים. ועשית את זה בהוצאה עצמית, הכל לגמרי, עלייך. לגמרי, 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 שאתה חוויה לא פשוטה, אבל למה אני כבר מומחית להוציא ספרים? אם את רוצה, בהוצאה פרטית. תעשיות, אנשים שואלים כל הזמן. כן, אני מקבלת כל היום טלפונים על זה, ואני עוזרת בשמחה רבה. אפייה. זהו, אפייה. 175 אפילו, אני לא אלך ל-180. כן, אוקיי. אז טורבו, הנה. ואז אפשר להכניס את זה בכל קומה שרוצים בעצם. נכון. היא הולכת לעלות ממש. היא הולכת לעלות, ואז להישבר בבפנים כזה, לקרוס. הדבר הכי קשה פה בשיחה, זה שפה יש עוגה מוכנה, חמה, והריח שלה עולה, ואני מתה. מתה, אפשר להראות? בטח. איך זה יוצא? כי זה צריך כמה זמן בתנור? 3/4 שעה? לא, לא, פחות. פחות? 35 דקות, 40 גג. יו. ואז זה עולה לרובע הזה, ומתחיל להישבר. במהלך הדרך אלייך, זה נסע לידי כזה, הבאת את זה באוטו. היא לאטה, כי עשיתי בבוקר. לאט לאט אני רואה אותה קורסת, היא הייתה ככה. ויש לנו שוליים יחסית גבוהים, אז כשמגישים את זה, זה נראה
עוגה גבוהה יחסית. ואם בא לי, אני יכולה לשים קצפת ולחסות את זה, ואז... אני עושה את זה לפעמים. קצפת עד לפה, אבקת סוכר, לב קטן, ואני קוראת לה עוגת לב שבור. יא, בואי נעשה את זה, בואי נעשה את זה עכשיו. בואי, פרצ'מנט. יש. מה צריך? פרצ'מנט, נייר אפייה. יא, איזה יפה זה. לב שבור, עוגת לב שבור זאת, תלכת. אם את דמיינת לעצמך בתחילת היום, שאת תעמדי ותעשי אוריגמי במטבח. איזה כיף לנו. ממש. את גרה במרכז? אני גרה בתל אביב, אני גרה ברמת אביב. היית באה לגור בחור שלי? הייתי גרה, אני מקיבוץ נען במקור. באמת? אז את מכירה גם קצת שקט. אני הכי מכירה והכי אוהבת. מרוב שאני אוהבת קיבוץ, חייתי בניו יורק וברמת אביב, את מבינה? הבנתי, לא, לא הבנתי כלום. בדיוק. ואיך החלטת בעצם לחזור לארץ? הבנות, אני זוכרת את היום הזה שהיה פורים בגן. אסור היה להם להתחפש לשום דבר אחר, חוץ ממלכת אסתר או מרדכי. הבנים מרדכי, ושתיהם באו כזה, והיה שקט, וצריך היה להתנהג בנימוס, ואמרתי, זה פורים? זה פורים, אני זכרתי את פורים. הם לא מכירים את ה... פסטיבל ובניינים וזה. אמרתי, הביתה, זהו, אני את הילדים שלי. וואו, זה אותו רגע המכונן שאמרת, אני חוזרת? כן. וואו. אוקיי, את רוצה להעביר אותה רגע? כן, אני רוצה רק להגיד לך שאפשר גם את העוגה הזאת להפוך. ואז בעצם את הורסת את כל הרעידת אדמה, אבל מי שאוהב... פני שטח חלקים, שלא יכין את העוגה הזאת. לא, באמת, כאילו, כל היופי שלה זה הבלגן. בדיוק. זה לא עוגה לאנשים... כן, את רואה, היא כן נשארת, נשאר לגובה. וואי, איזה אלופה. יפה. איזה יד. שלך, שלך, תראי את הדבר הזה, אימאלה. ולא להתרגש, כי אנחנו... אני מתרגשת כי בא לי לאכול את זה, זה כך רך וקפיצי. מחסים את זה עם... אפשר אבקת סוכר, אפשר אבקת קקאו, שזה קלאסי יותר. כן. מה את רוצה? נראה לי אבקת סוכר. יאללה, אז זהו. קרין, יש לנו פה את העוגה, ולא לפחד שהיא נראית ככה, זה כל היופי שלה. ובנדיבות. יואו. אם את רוצה לפתוח ולראות איך זה בפנים, זה כזה נורא מוסי כזה כיפי. אני רוצה לפתוח ולראות איך זה בפנים. מוכנה לזה? אני... יואו, זה כמו חמאה. זה נחתך. וואו. לפעמים לא צריך יותר מארבעה מרכיבים שלכל אחד יש בבית. צ'יק צ'אק, זה משאיר זמן לעשות ממולאים. תראו את הדבר הזה. אני אוכלת את זה אפילו עם כף. לא נעים לי להגיד לך. תודה רבה. תודה שבאת להתארח אצלי, את מהממת. תאמיני לי, העונג שלי, את לא מתארת לעצמך כמה. את בלב. טעם, חיים. ועוד עם שוקולד, חיים. שוקולד בגלנו זה מס. את מדהימה. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. תרסיס שמן טעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. פודי, בית של מתכונים. דקפינול, ג'ל טיפולי המסייע בבעיות חניכיים. לשיפור בריאות החניכיים, דקפינול. איקו מילאנו, ממתקים לילדות גדולות. מותג האיפור מאיטליה בישראל. רוזייר, תנור שהופך חפייה ביתית לפטיסרי צרפתי. אז הסוד המתוק שלי להיום הוא איך לשמור על עוגה סופר עסיסית, אפילו אם אפינו אותה קצת יותר מדי. אז יש לי פה עוגה שאני מייבשת כבר תקופה. עוגת שוקולד הכי פשוטה. ועוגות שוקולד נוטות להתייבש אם אופים אותם יותר מדי, ואז העוגה היא חנק, וזה נכון לכל עוגה פחושה. מה עושים? אז אופציה אחת היא באמת להרטיב בסירופ, בשביל זה אתם לא צריכים אותי. אבל יש עוד טכניקה לקרר את העוגה, מכוסה לגמרי אטומה, עם ניילון נצמד, זה צריך להיות ניילון עמיד בחום.
אני ממש סוגרת הכל ונותנת לעדים בעצם, אני קולט אותם בפנים ונותנת להם לרקח את ההוגה עצמה. היא ככה עד הקירור. וזה מה שעוזר לה להיות עסיסית, אפילו אם קצת הגזמנו באפייה. עכשיו אני אפרוס אותה, ואני רוצה ביס, ככה, לפני שאתם הולכים. עוגת שוקולד תחושה עסיסית, אפילו שהיא כבר מיליון שנה בתנור מחכה לכם, ויש לי כף צהובה יפה עם טריק מגניב, שאני דוחפת, והעוגה קופצת לצלחת. שיהיה מתוק, ונתראה באינסטוש, תבואו, מתוק שם. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. סנו סושי מתלית מבמבוק אנטי-בקטריאלי, דוחה ריחות רעים ומתנקה בקלות. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. העיניים צורבות, יבשות, סדרת הילוקומוד המסייעת בטיפול ביובש בעיניים. פיקו מילאנו, ממתקים לילדות גדולות. מותג האיפור מאיטליה בישראל. אז מה היה לנו היום? הכנו עוגיות, פזואלוס, דבלה, איך שלא תקראו להם, הן יבואו והן טעימות בטירוף. הייתה כאן רותם ליברזון שהכינה עוגת שוקולד מהממת והיה סוד מתוק, ואני נהניתי בטירוף. אם גם אתם נהניתם, תעשו לי עוקב, תעשו לי לייק, לכו תעשו חייל, אני מאמינה בכם. וניפגש פה בקרוב.